שלום חברים, אנחנו ברחוב מימון בקדימה, דירת 3 חדרים, 74 מטרים. זה האזור של הסלון, מרווח, חמוד, מאחור יש עוד חלק שאפשר לזווד אותו. זו פינת אוכל. שלום בנות, אהלן. אוקיי, זה המטבח, מסתור כביסה. מפה יש לנו חדר אחד גדול, מאוברר עם חלון ענק. פה שירותי אורחים חביבים. פה חדר שינה נוסף ומקלחת שירותים. זהו, מאוד פשוט, דירה מאוד מאוד חמימה ואוהבת, מחכה לזוג קונים המתאימים שלה, ובהצלחה לנו.